שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד מדריך איפור. היום אנחנו הולכים לעשות כאן, כן, ממש מתאמנת בהתאמנות אמנותית עם כל ה... קניתי רקע חדש, לכבוד החלטתי ככה, רציתי להפגיד באיזה איפור עם אודם בולט. בנוסף, אנחנו תכף יוצאים, אז ככה שזה יהיה האיפור שלי לדייט עם בעלי. ועוד דבר חשוב, בסרטון הזה אני גם עוברת איתכם על המראה העיניים הזה. הרבה מכם אהבתם את הסגנון הזה שעשיתי כמה סרטונים אחורה, רציתי מדריך. אז אומנם צבעים אחרים, אבל טכניקה אותו דבר, צלליות, הכל אותו דבר. בהחלט לפי דעתי יכול להתאים לדייט. דייט עם הבן זוג, אפילו עם החברות, אני חושבת שזה כאילו אודם אדום זה תמיד מנצח. אז כן, יאללה, בואו נתחיל עם המדריך. אז כמובן, קודם כל אני עובדת על הבסיס קצת, מלחכת את השפתיים עם הליפ בלם החדש של YSL ומכינה את הגבות. אני אוהבת קודם להכין את הגבות, עוברת עליהם עם ג'ל לגבות של מק, שאני מאוד אוהבת בזמן האחרון. לא רק כי הוא מחזיק לי את הגבות, אלא גם כי הוא צובע לי אותם, ומכינה קודם כל את העיניים. היום אני אתחיל מאיפור עיניים, ואז אני אעבור לשער הפנים. אני מניחה את הבסיס לצלליות של סיגמה, ולאחר מכן מנקה את הפנים עם השאריות של הביודרמה שנשארו לי. אז כמו שאמרתי לכם במומלצי חודש, זו בדיוק הצורה שאני מנקה בה את הפנים, על... צמר גפן, ביודרמה, ואז מניחה את הפריימר. הפריימר שלי היום יהיה הקרם לחוט של גלם גלור, ששמתי לב שיש לו קצת נצנצים, ולכן הרשיתי לעצמי גם להניח אותו על הצוואר ואזור הדקולטה, כדי שיהיה קצת גלור כזה עדין עלק, ועל כל העצמות שלי, ככה נשיות כאלה בדקולטה. אחר מכן עוברים לעיניים, כמובן לא לשכוח לשים קרם עיניים. התחלתי להשתמש בקרם עיניים של בובי בראון, כי כבר נגמר לי הקרם שהם לכם, שלי רושה. מכינה את הגבות עם עיפרון לגבות ומחדדת לפי הצורך. זה עיפרון לגבות של Iris Beauty, ועוברת לחידוד של הגבות עם הקונסילר של טארט על מברשת מאות דקה לקונסילר של סיגמה, ואז מטשטשת עם המברשת שהנחתי איתה את הבסיס. בכללי, מברשות של סיגמה באמת בין המברשות הטובות יותר שיצא לי לפגוש בהיסטוריית האיפור שלי. והיום אני הולכת להשתמש בפלטה הזו של Smashbox. סוף סוף יצא לי הזמן לשחק איתה. אני לקחתי את שני הצבעים הבהירים האלה ואני מניחה אותה על מברשת פלאפית, ובעצם מטשטשת לאורך כל הכפל של העין וקצת מעל. לאחר מכן אני לוקחת את הצבע השמנת הבהיר הזה ועל מברשת שטוחה מניחה אותו בעצם הגבה, ואז לאחר מכן אני לוקחת צבע עוד יותר בהיר ומניחה אותו על אותה מברשת השטוחה על האפף עצמו. אני רוצה שתראו את הטכניקה של הצבעים ושל הצעדים שלי, אפשר להגיד, כי באמת אפשר לעשות את זה כמעט עם כל פלט, אם יש לכם פלוס מינוס את הצבעים המתאימים, ובערך באותה שיטה, שיטה מאוד קלה. אני פשוט לוקחת עכשיו על מברשת עיפרון, צבע חום קצת יותר כהם, מניחה אותו ממש על השקע ומטשטשת. הקטע של כל האיפור הזה הוא באמת להשתמש במברשות הנכונות לפי דעתי, וזה יחסוך לכם על זמן ושלבים. ועכשיו אני משתמשת באייליינר שחור של סיגמה, וכמובן עם מברשת שמיועדת לאייליינר של סיגמה. ואני עושה אייליינר מדיום כזה, אפשר להגיד. הייתי עושה סגנון כזה של אייליינר בצבא, את האמת. ועכשיו אני לוקחת את הנצנצים בצבע זהב של מק ומערבבת אותם עם דבק מיוחד לנצנצים שיש לי של איי קנדי. אני פשוט מערבבת את שניהם על איזשהו משטח פלסטיק או איזושהי צלוחית, ועם מברשת מאוד מאוד דקה אני עוברת מעל האייליינר וסוג של יוצרת את האייליינר המנצנץ. וזה בעצם הסגנון סוד במרכאות. אפשר להשתמש בכל נצנצים, בכל דבק נוזלי, ואז זה פשוט יעבוד. מסקרה, ריסים, יש לי קוד הנחה לריסים של דודו לשז. זה באמת ריסים מאוד פלאפיות שתוכלו להשיג בממש זול. מניחה קצת פריימר לשפתיים, ואנחנו עוברים למייקאפים. אני משתמשת במייקאפ שהוא כיסוי מלא של דיור, ומייקאפ שהוא גם כיסוי מלא, אבל הוא קצת יותר דקיק, בכאילו של בובי בראון. אמרתי בכאילו כי עדיין הוא כיסוי מלא, וזה שני מייקאפים מעולים שאני אוהבת בזמן האחרון. אני אוהבת גם לפעמים לשלב אותם. בובי בראון קצת יותר
יותר צהבה, ואני אוהבת את הכיסוי של דיור, אז זה עובד מושלם בשבילי. אני משתמשת גם בביוטי בלנדר של דיור, שאני מאוד אוהבת לאחרונה. הוא לא סופח את החומר, אלא הוא באמת נטו מטשטש את החומר על הפנים. עכשיו אני עושה קונטור עם הקונטור סטיק של סמשבוק, שזה בעצם מייקאפ וקונטור באחד. מטשטשת גם את זה עם הביוטי בלנדר של דיור. ועכשיו נעשה הערה, כמו תמיד, השלב והמוכר. וכן, אתם יכולים לראות שאני מטשטשת את הכל עם הביוטי בלנדר של דיור. הביוטי בלנדר של דיור הוא קצת קשיח, אבל הוא לא סופח את החומר, והוא באמת מטשטש את החומר. כלומר, הוא לא עושה חורים על הפנים. משתמשת ב-Eyelight Stick של NARS, שיהיה לי כזה קצת גלו עדיין. דין. מקבעת עם הפודרה של מק את כל אזור ה-T ועוברת לברונזר ישן אבל טוב, ברונזר של Too Faced. עושה קצת קונטור באף ובעצמות על החיים. בעצם עוברת על כל האזורים אף שהשתמשתי בהם עם הקונטור סטיק של סמשבוקס. מקסימום אתם מפספסים משהו אז תדפדפו שנייה אחורה ותראו את השלבים. ועכשיו אני משתמשת בצומק של נטשה דנונה. עוד עדין, מאוד יומיומי, קצת פיקס פלאס לסיים ולייבש את כל העניינים. ועכשיו אנחנו עוברים לקו הריסים התחתון. בעצם לוקחת את הצללית הבהירה וקצת את הקאה, מטשטשת. אנחנו משתמשים פלוס מינוס באותם צלליות כל הזמן כדי שיהיה לנו אותה ערכת נושא, אפשר להגיד, של העין. תוחמים את השפתיים עם עיפרון של ג'ייד ומשתמשים באודם לוהט של ג'פרי סטאר. אני מוסיפה עוד קצת גלו עם הגלו סטיק של נארס ואנחנו מוכנות. ואנחנו מוכנות. אז זה המראה הסופי, אני מקווה שנהניתם מהמדריך הזה, אני מקווה שתאמצו אותו אצלכם בבית, שמה, ליד עמדת האיפור שלכם. לא יודעת, בזמן האחרון אני ממש כאילו, ממש מתחברת למראה הזה, עם האייליינר, ככה שיער אסוף, הישר לשמיים כזה, ואודם בולט, אני מאוד אוהבת את המראה הזה, לא יודעת, זה עושה לי כזה וייבס של מזרח, יפן, סין. הייתי עושה כל פעם את המראה העיניים האלה, כאילו את האייליינר הזה לפחות בתקופת הצבא. ובזמן האחרון אני ממש חוזרת כמה שנים אחורה ואני נהנית מאיך שזה יוצא. אז תעדכנו אותי למטה אם אהבתם, אם לא אהבתם, מה אתם רוצים לראות עוד מבחינת איפור ומבחינת סרטונים. תרשמו לערוץ אם אתם טרם רשומים, תעקבו אחריי בעמוד האינסטגרם, גם שם יש דברים מאוד מעניינים. ותודה רבה לכם על הצפייה, ואנחנו נתראה איתכם בסרטון הבא.